נמצא איתנו עכשיו חיים אור, שלום, ערב טוב לך, אח של אבינתן. ערב טוב, הנה. תודה שבאת לפטריוטים. תודה שהזמנתם. אח שלך אבינתן חטוף בעזה. נכון. תשמע, איזה אירוע זה בחיים. כבר ארבעה חודשים, יותר מארבעה חודשים. אתה אח קטן שלו, נכון? הוא בן 31, אתה בן 24. נכון. מה עובר עליך? אי אפשר לתאר את זה. סיטואציה מורכבת בצורה לא רגילה. לקום כל יום בבוקר פה ולדעת שהוא נמצא שם ברצועה. בלי לדעת איפה הוא, בלי לדעת מה התנאים, בלי לדעת מה יהיה איתו. קיבלתם משהו מאז שהוא נחטף? לא. קיבלנו את הסרטון הראשון שרואים שהוא הולך בריא. מעבר לזה אנחנו לא יודעים. כל זה מצטרף למורכבות של חברים מהצוות שנלחמים בעזה. שתיים שנפלו, אחד בשביעי באוקטובר ואחד תוך כדי הקרבות. בלי סוף אנשים מהיחידה, חבר... הוא היה במסיבה, נכון? היה במסיבה. הוא היה במסיבה עם נועה ארגמני, נכון. בת זוגו. כן. והם נחטפו שניהם, הסרטון המפורסם שיהיה על האופנוע, והוא ליד הולך ברגל, גדל גוף כזה. כן. וזה מה הדבר האחרון שראיתם. נכון. איך אתם? איך ההורים? איך המשפחה? כמה אחים אתם? אנחנו שבעה אחים. גדלתי בשילו, עכשיו אני מתל אביב, גם הוא אותו סיפור. חזקים. משפחה חזקה, אני בטוח שגם הוא חזק. ראיתי גם בסרטון וגם אני יודע, אני מכיר אותו. כן, ונלחמים. עכשיו, בתוך המשפחות יש כל מיני התפצלויות לכל מיני תפיסות ואיך, איך, אתה יודע, שיטות... מאבק. כן. איפה אתה, איפה אתם? איפה אני זה לא איפה שאנחנו, אתה יודע, אני נמצא בכל המקומות. אני יכול להגיד לך שאני... אתה פעיל? פעיל מרכזי במטה, כן. כן. נמצא שם כבר שלושה חודשים יום-יום, מכיר את הכל מבפנים, יודע בדיוק איך הדברים הולכים. אמא שלי גם באה לבקר. אמנם היא יותר נמצאת במקומות אחרים, היא בכלל פועלת בשם עצמה ועם המסרים שלה. והיא עושה את זה מעולה, כל אחד במשפחה איפה שהוא מוצא את עצמו, ובאופן כללי אנחנו אנשים מאוד פתוחים שיודעים להכיל מורכבות של שני הצדדים, ולא מפחדים גם להיות במקומות שהם מורכבים. אז כל אחד עובד איפה שהוא רואה לנכון. שמעת את סמוטריץ' היום? לא את כל ההקלטה, שמעתי נקודה. ויש לך מה להגיד על זה? האמת שזה לא כזה מעניין אותי מה הוא אומר, ואין לי לחץ להתייחס למה שכל אחד בממשלה אומר. למה? אתה מרגיש שיש פה יותר מדי תגובות ויותר מדי אירועים ויותר מדי תבלה סביב הדברים שמתייחסים להיות, עושים מנפחים אירועים? לא, אני לא מרגיש שמנפחים אירועים, ואני חושב שיש אמירות שבאמת לא צריך להגיד. כמו שנאמר פה לפני זה, אני לא חושב שיש פה תחרות בין מה יותר חשוב למה... פחות חשוב, אני כן חושב שיש פה דחוף וחשוב, וזה גם נקודה שאפשר להסתכל עליה. שמעת את הדיון שלנו מקודם? שמעתי את הדיון, כן. אז בין דחוף לחשוב, יש הרבה פעמים קונפליקטים, אני יכול להגיד שחיי החטופים זה משהו שהוא דחוף, והוא גם חשוב, ודברים אחרים הם גם חשובים. אז כן, יש פה מורכבות. כן, אבל יש כן איזה כאלה שמדברים יותר בהורים שהם... ויותר כבר בחיבור עם קפלן, נגיד, בחסימות כבישים ולהחליף את הממשלה ונגד ראש הממשלה, לבין הצד השני, שלדעתי במשפחה שלך יותר מחוברים אליו, של פורום תקווה, אם אני טועה, או שאני... תקן אותי אם אני טועה. אתה צודק, איזה קטע. אני צודק? אוקיי. אמא שלך זו דיצה? כן. אוקיי. שהיא בפורום תקווה, נכון? לא יודע, תשאל אותה. אוקיי. באמת, היא באמת פועלת בשם עצמה, והיא הולכת לרעיונות לבד, והיא מקבלת גם את הרעיונות לבד. אבל יותר באוריינטציה הזאת, של להילחם ולהכניע את חמאס, ובכוח אנחנו נשחרר אותם. בסוף ברור שצריך להפעיל פה גם כוח, וביחד עם הכוח הזה צריך גם להפעיל מסע ומתן מדיני. הדברים האלה הם משולבים אחד בשני, ואי אפשר להפריד את זה מזה. כמו שבסופו של דבר במלחמה הזאת, הדבר שיוציא אותנו החוצה, והדבר שיגרום... לא יודע מה זה ניצחון, אבל הדבר שיגרום לסיום של הסיטואציה ושאנחנו נוכל לחיות בביטחון בבתים שלנו, זה לא רק צבא וזה לא רק עסקה. זה שני דברים שמנוהלים במקביל. וכשאני אומר עסקה, אני לא מדבר על ספציפית להוציא את החטופים, אני מדבר על סיום האירוע הזה, שהוא כרוך בתהליך מדיני. בין אם זה אומר להחליט בצורה מדינית שאנחנו מתיישבים בגוש קטיף, מצד אחד,
מצד שני זה יכול להיות מבטרים ועושים עסקה ומשיגים את כולם החוצה, או משהו שאני חושב שזה רוב הציבור מאמין בו, וזה מה שאני חושב, למצוא איזשהו משהו שהוא ביניים, בין אם זה התערבות של גורם שלישי שיכנס לרצועה ויקח שם אחריות אחר כך, ובין אם זה להשאיר שם צהל באיזושהי קונסטלציה של אחריות, אבל שני הקצוות לדעתי לא נכונים, ולכוון לשניהם זה חוטא למטרה לדעתי. תגיד, מה עובר עליך כשאתה שומע את הכותרות האלה שיש בתקשורת הרבה פעמים, של עסקה חדשה, ניסיון עסקה חדשה, משלחת חדשה נסעה, אולי פריצת דרך, ואז נפילה, זה נפל, לא הגיעה תגובה מח... מה זה עושה לך באופן אישי, כל הכותרות האלה? זה לא כזה מרגש אותי. כמו שלא מרגש אותי לראות משפחות שחוסמות בקפלן ומשפחות שמדברות רק על לחימה. כל אחד, אתה יודע, הדברים האלה זה קם ונופל תוך יום וחצי מכל הצדדים. ואני אומר שוב, זה לא מרגש אותי בגלל שאני, איך שאני מסתכל על הדברים, אני יודע שזה יגיע באמת לנקודת הסיום, כשקבינט המלחמה יתכנס בחדר אחד ויתחילו לדבר אחד עם השני, לא כמו שקורה עכשיו, ויגידו לאן הם רוצים להגיע. לאן אנחנו רוצים שהמלחמה הזאת בסוף תגיע. כי מלחמות לא מנצחים רק עם צבא. מלחמות מנצחים גם עם צבא, והרבה בזכות הצבא, אבל גם בתהליכים מדיניים. וצריך להבין לאן אנחנו רוצים להגיע בצורה מדינית. וזו האחריות של הקבינט, וזו הביקורת שלי יש להגיד. כשאני שמה הביקורת? רואה את המנהיגים שלי, שהם לא מסוגלים להתכנס לחדר אחד, אז אני חושש. ואם המשפחות רואות את זה, ואם יש משפחות שמזוהות יותר עם הצד השמאלי, שכבר גם ככה הגיע עם מטען מאוד כבד על המנהיגים, אז הגיוני שהם יגיעו למצב שהם חוסמים כבישים. כי יש פה ביקורת שהיא אמיתית. וצריך לשמוע את הביקורת הזאת. אבל אתה לא חושש שאולי נושא של חסימת כבישים ודברים כאלה, מצד האויב משדר, תראה כמה, תראה מה קורה אצלם, זה מפרק אותם. זה עלול, כאילו, אנחנו יכולים לדרוש יותר, יכולים להגזים. יש לך את המחשבה הזאת? ברור, אני יכול להגיד לך שבמאה היום הראשונים שהייתי פעיל במטה, אני כל הזמן הצגתי את האינטרס של, רגע, בואו נראה, יש פה מהלך אסטרטגי שאנחנו לא מבינים, ולא כדאי, ואולי נעלה את המחיר. וכשהחבילה הזאת לאט לאט מתפרקת, וגם אני לאט לאט מבין שבאמת אין פה שיח על דברים שהם חשובים כדי לקדם את כולנו, ולא רק את נושא החטופים, את נושא החיילים שנהרגים שם, ואת נושא הביטחון של תושבי העוטף, ואת נושא הביטחון של כלל מאזרחי מדינת ישראל. כשאני רואה שלא מדברים על זה, שלא מדברים על היום שאחרי, אני כבר לא יודע מה לחשוב, אני לא יודע מה אתם חושבים. למה לא מדברים על זה? יש את היום הנוכחי, אתה יודע, נלחמים. לפי אנשים שמגיעים לפה מבפנים, גם מנצחים, ונכנסו לחאן יונס, ומתכננים להיכנס לרפיח. זאת אומרת, האם לדבר על היום של אחרי בכלל זה רלוונטי עכשיו, לפני שסיימנו, ברור. את המטרה? המטרה זה לא להיכנס לחאן יונס. המטרה זה לנצח את חמאס. המטרה זה שיהיה ביטחון למדינת ישראל. נכון, נכון. עכשיו, לנצח את חמאס יכול לבוא בכמה צירים. זה יכול להיות להרוג את כולם, וזה יכול גם להיות להפסיק באמצע, להכניס גורם שלישי שידע לעשות עבודה הרבה יותר שחורה שאנחנו לא יודעים לעשות. על חמאס. להכניס שם גורם שאנחנו לא יודעים לתת את העבודה שהוא נותן. ולא לצאת החוצה. נווה, בבקשה. זה מאוד מעניין השיח, כלומר, על הדרך, אבל מעניין אותי גם ברמה האנושית. כלומר, אתה מגיע ממשפחה, משפחה של דתיים לאומיים, נכון? כן. אתה לא דתי, נכון? לא. מעניין אותי ברמה האנושית, כי זה משהו שאנחנו רואים, וגם אבינתן, זה לא ויכוח, אבל נגיד בהבדלים האלו ביניכם, איפה אתה חושב שהוא היה נמצא? לא הבנתי את השאלה. בהבדלים שיש ביניכם, בתוך המשפחה, בגישות ובדרכים, לאיך להחזיר את החטופים הביתה, לאיך לנצח את המלחמה, איפה אתה חושב שאבינתן היה נמצא? אז אני אומר שוב, אני לא יודע איך. אמרתי, הצגתי פה את שתי הפתרונות. אחד זה גוש קטיף, השני זה לוותר לגמרי. אני רק יודע שזה עובר דרך הידברות והחלטה של מה אנחנו רוצים לעשות. אני לא אומר לממשלה מה לעשות, אני אומר אתה חושב שיש עם מי לדבר בצד השני? מה המפתח? כרגע, ברור לי שכן. כן? כן, ברור. כל הנציגים של המסע ומתן התכנסו בקהיר, כולל נציגים של חמאס. הדרג המקצועי, שזה אנשי מוסד ושבק, רצו ללכת, נתניהו עצר אותם. עכשיו, אני לא נכנס לזה, אבל יש עם מי לדבר. אפשר לדבר, יכול להיות שאין על מה לדבר, אבל יש עם מי לדבר. יכול להיות שישבו שם ויצא אשן לבן וכן יגיעו למשהו שהוא אמיתי. הדרישות של חמאס שהיו, היית בעדן? האחרונות?
לא שמעתי את חמאס ספציפית, אז אני לא יכול להגיד. לא, דיברו על הר הבית, דיברו על תנאי אסירים, דיברו על המון אסירים משוחררים, כל מיני דברים כאלה. נסיגת הצה"ל. יציאת צה"ל מרצועת עזה, סיום המלחמה. אני חושב שזה לא משנה איפה אני נמצא, מבחינת הציבור בישראל, זה כאילו, זה קשה מדי. זה קשה מדי מבחינת הציבור. אבל אתה נמצא פה, אני שואל אותך. שאלה טובה. לא, אותי יותר מעניין מבחינת המטה, כי בסופו של דבר יכול להיווצ... זאת אומרת, יש עמדה מאוד חזקה של הציבור על, על מה מוכן ומה לא מוכן, כמו שאמרת עכשיו. Mm-hmm. זה גם מכתיב את הפעילות של המטה, זאת אומרת, גם תקשורתית וגם ביחס לציבור, הודעות שמוציאים, זה בטח, זה פער מאוד קשה. אז מה השאלה? לא, השאלה איך אתם מתמודדים עם זה בתוך המטה, ש... ש... הציבור לא... לא... הציבור לא, לא איתכם. שהציבור לא מוכן לשלם מחירים מאוד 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 כבדים. לא, אז... לא, אני חושב שהציבור איתם לגמרי, אבל... חלק גדול. לא, אבל האג'נדה של בכל מחיר, הציבור לא שם. הוא אמר את זה בעצמו הרגע. לא, אבל המטה, מה שהוביל רונן צור, רונן צור הוביל איזשהו קו, כן, מסוים, שהיה יחסית מאוד מיליטנטי. אתה הזדהית איתו, אתה חושב... שני דברים שונים, קו מיליטנטי ובכל מחיר זה שני אמירות שונות. בכל מחיר, גם המשפחות לא רוצות בכל מחיר. למעט אחת, שתיים שיצאו באמירות שהן קצת... קיצוניות, בכל מחיר זה לא, זה לא עולה. זה פשוט משפט שאי אפשר להסכים איתו, כי בכל מחיר אומר גם בעד שכולנו נהיה בים וניתן את הכור בדימונה. זה לא קיים. זה יכול להשתמע, זה יכול להיות שזה רוח הדברים. אתה יודע מה אני... אני יכול לשאול, אני חייב לשאול אותך שאלה, כי אתה מתנהל פה איזה דיון, עוד שנייה, יוני, שנייה, אני סליחה, כי זה בערבי. תגיד, אמר רונן צור שיש קמפיין, גם של הערוץ הזה ושל האולפן הזה נגדכם. אני שואל אותך דוגרי, ותגיד מה שאתה מרגיש. אני לא יודע אם אתה רואה, אתה מרגיש שאנחנו מנהלים קמפיין נגדך, בתחושה הפנימית שלך? לא, לא נראה לי שאתה מנהל קמפיין נגדי, וגם לא נראה לי שאתה מנהל קמפיין נגדי. אותך אני מכיר, כבר קראתי את הטור שלך עוד כשהייתי ילד, ובאופן כללי אני חושב שכולם אנשים טובים. בוא נראה, כמה זקן? זה זקן אתה, זה שהייתי ילד. אני צעיר, אני 24. אבל... אני לא קופץ למסקנות, זה שאומרים דברים, זה לא ישר מדליק אותי. ומצד שני, אני יודע שכלי תקשורת זה משהו שיש לו בסוף אג'נדות מאחוריו, ואפשר לנצל כלי תקשורת, כמו שמנצלים כלי תקשורת בכל מדינה בעולם. אז לא הזדהית עם הקמפיין הזה של רונן צור, שיצא נגד ערוץ 14 ונגד הממשלה, שכביכול עושה פה איזה קמפיין נגד המשפחות ונגד החטופים? לא יודע. שוב, זה הדבר... שטוב שהוא הלך? זה הדברים שלא מרגשים אותי. שטוב שהוא עזב? אני חושב שבכל ארגון זה נכון שתהיה תנועה, ו... אני חושב שהתרומה שרונן צור נתן למטה ולמדינה, אגב, היא עצומה. באמת, המטה הזה עושה דברים שאני לא יודע אם אתם יודעים. עשיתי לי פה רשימה קטנה, יצא, לדוגמה, השווי מדיה והשווי פרסום בשטחי פרסום בעולם, זה קמפיין שמגיע ל-1.2 מיליארד שקל. זה ברמה של הטיימס סקוור בערבים הכי עמוסים בשנה, בקריסמס, ב... בראשון לינואר, הכל חטופים, הכל מסרים של מדינת ישראל, 50 מיליון שקל שיצאו פרופר על עוד קמפיינים בחול, 20 מיליון של משלחות לחול, שהמטה הוציא. כן, אבל זה לאו דווקא רונן צור, זה אומר שהעולם מתגייס. 15 מיליון שקל מאבק משפטי בעולם, 15 מיליון סיוע למשפחות, וכל הדבר הזה תוכלל על ידי רונן צור, הוא ניהל את זה. וזה הישגים שנתנו לכל המדינה הזאת, לגיטימציה להמשיך במלחמה הזאת, ולא משנה מה הוא אמר שם, חטופים, לחימה, לא משנה, זה עשה לי מדינת ישראל הסברה שלא נעשתה עדיין בעולם. חיים, זה בעיקר מעיד על ההתגייסות של העולם למען החטופים. אבל מישהו תכלל את בסוף, זה. אבל בסוף יצא שהניהול של רונן צור הוביל למחלוקת בעם ול... יתר, ינון, יאללה, הוא עזב, לא, רונן צור... שאני, מצטער שאני כותב אותך. רונן צור לא עושה... מקבל את זה, תודה. שאלה אחרונה, בסדר גמור. אני רק רוצה לומר שזה ממש מעורר אמפתיה להיכנס לרגע לנעליים שלך, כי אני חושב שצריך להוציא אותו מהסיפור הזה של רונן צור. אתה ממלכתי, אתה אומר את הדברים, ואני מרגיש גם סוג של דילמה, שגם אני הייתי מרגיש במקומך. הדבר אולי הכי אפקטיבי זה לתת לממשלה לעבוד בשקט, אבל אתה לא תישן בשקט אם לא תרגיש שעשית את ה-100% מעמד. נכון, והדילמה היא גם בין הנתינת אמון, שאני מאוד התחלתי איתה, לבין השאלת שאלות שאני נמצא בה עכשיו. וגם. ובנוסף לזה שכל הרשימה של ההוצאות האלה,
לא קיבלנו אפילו שקל אחד של עזרה מהממשלה, ומדובר פה על דברים, אתם יודעים, סיוע משפטי, עוד 4 שבועות הולך לצאת צווי מעצר נגד בחירי חמאס מבית הדין בהאג, שאנחנו שילמנו את כל ההגשה אליו. ובלי שקל מהממשלה. וזה הזוי. ודווקא על זה משה יגיד לך. מיליארד 200 מיליון הוצאות הקמפיין? מיליארד 200 שווי מדיה. שווי מדיה. נכון. כן, 50 מיליון, 20 מיליון. כל השאר זה באזור ה-70 מיליון שקל הוצאות, שאנחנו גייסנו תורמים, ואנחנו הפעלנו את הכסף הזה, ואנחנו... רק לגבי התביעה בהאג, עד שזה יתברר, ייקח הרבה מאוד זמן. אני מניח שזה יותר היה מהלך תודעתי מאשר... זה הצווים, זה לא המשפט. אבל אני רוצה באמת שאלה אחרונה, מה עם ההורים של נועה? אמא שלה מאוד חולה? אז אמא שלה נראית הרבה יותר טוב מאשר מה שהייתה, כאילו, נראית יותר טוב עכשיו. מבקר אותה מדי פעם. אבא שלה בן אדם מקסים. הכרת אותם לפני האירוע? הכרתי אותה, את נועה, לפני האירוע. את פעלות ההורים שלה? לא, את ההורים פגשתי. כמה זמן הם בזוגיות? באזור השנתיים בערך. וואלה. כן. טוב, חיים אור, אח של אבינתן שנחטף לעזה, בעזרת השם שתראה אותו בקרוב, אמן. בריא ושלם, יחד עם שאר החטופים. תודה שבאת לפטריוטים. תודה רבה. תודה.